שלום, עכשיו אנחנו הולכים לפתוח 13 לקרים, ובואו נתחיל מהראשון, נעבור מהר לשני. 6-7 להתחלה. איי. אמרי, אתה יכול למכור לי את הדברים הגרועים? רגע, תמכור אותם. תודה. בסדר. לגרנדה קומבינציונה! מה זה הולך להיות לנו פתיחה מטורפת? אבל הגרנדה גרוע. איי. לא כזה טוב. ובואו נראה מה יכול לצאת לנו בלאקרות. אז זה גרוע, זה גרוע. ולהתחלה דברים טובים. בואו נפתח 2. טורטוגיניס מה? אני מוכר את זה, אבל זה לא כזה טוב. יש לנו עוד קצת. נבטחים את זה מהר. מה זה? אני גרוע בסיקרט להכירות, כן? ובואו נראה את הקומה השנייה. למה? לראות? שתראו. אני שנייה אפתח לאח שלי. אבל 6-7 ולגן זה טוב, אה? כנס. סיקרט להכירות ראשון. סיקרט להכירות שני. ומרביץ. בית וטורטוגיני, אחי. בית. ראיתם איזה טוב אני? בואו נראה את יש לה ליסט, וזה לקיות האחרון. ואם יוצא לנו פה משהו טוב, אבל זה לא כזה טוב. אבל בית, אמרי, תסתכל מה יצא לנו, בית. ראית? זה עומד לנו עוד להכירותים. זהו, אחי, זהו. יצא לי דברים טובים. אחי, תגיד להם שזה זהו. יאללה, ביי. אבל אם יוצא פה עוד לקיות, אז עוד פעם. שנייה, אני מזמן לי משהו. אמרי, אני מזמן לי קצת לקירותים. אחי, שאתה עושה את הסרטון? אמרי, יצא פה ג'ולי. אבל אחי, הצעת את הסרטון? לא, עוד לא. ומי זימן את סמי? סמי מזמן לנו בבית. וואו, דברים. הולכים לראות מה באמת התכוונתי. למלא סיפור בתוך הבית. אמרי, תראה איזה להכירותים זימנתי. אמרי, תראה את הלהכירותים שזימנתי, ראית? ראית את הלהכירותים? כן. אני זימנתי לבד. פשוט להכירותים סיקרט. פשוט. אמרי, בקומה האחרונה אתה לי נו. ביי. עוד טורטוגיני. אני כועסת על הטורטוגיני. זה אח שלי עושה את זה. לא ידאוג, אני מכיר אותו. אני מכיר את הצורה לא, די. זה אח שלי, אל תעברו אחריו בחיים. זה ג'ולי שלי. עוד בית שני, אחי. עם מוטציות. בית שני עם מוטציות. ראיתם איזה טוב אני בלהכירות עם סיקרטים? זה בתים. כמת לסיקרט קומבינציון, כמת לסיקרט. אבל ראיתם 2 בתים? אני יכול לגור. בואו נרקוד.
מה רוצה לי פה לסיקרט זה טוב, נכון? יאללה, ריק, תעשה את הסרטון. עוד מעט, יש לי עוד איזה כמה דקות. בית שני. בואו נזמן לנו עוד. מה טורטוגיני דרקון פוטיני? זמנו לנו עוד. הרי נראה לי פה. לא. כמעט לסיקרט. איי איי איי, ראיתם? אני פה. שנייה, בואו נרבין. מי זה פה? יאללה. כמעט לסיקרט. אני ראיתי עוד ספוט, נשבע לך. בלקירות? כן. אני ראיתי לסיקרט. סקידי, טוילט? כן. יצא סקידידי. פתח לי! סקידידי טוילט. פתח לי, ארי. יאני, כנס סקידידי טוילט. ארי, סתת על הטרוריסט. יש לך לעשות עם גרועים? יש לי יותר טובים. יש לי 3 מוטציות. אני ראיתי עכשיו איסו. גם אתה? לא, אני ראיתי לסיקרט. אני ראיתי בעיניים שלי לסיקרט. למה לא ראיתי לסיקרט אחד? אין לנו מתום. יאללה. כמעט לסיקרט. לא מתאבד? אני גם מתאבד סרטון. אני לא יכולה. אתה לא יכול? הייתי בטוח שאתה יכול לעשות גם לייב. בואו נזמן לנו עוד איזה סטיים. אמרנו לנו בקומה הראשונה או בשנייה? ארי, צריך לעשות את אינפיאנט. צריך לנו שם 3 לקרות אינגביאנט. ארי, תח אותם. פוטות פוט בעיניים. צריך גם יאו. שנייה, בואו נלך מהר, נראה 3 לקרות. הוא קיבל מוטציה. וגם יאו. גרוע. לג'ינג'ר, יצא לג'ינג'ר. מה? אז אני יש לי לקרוטים בקומה הראשונה. מי זימן לי? בואו נעשה עוד איזה פתיחה קטנה. רצינו מול העיניים לסיקרט קומבינציונה. וזה הפך לי אפשר אחד? אפשר שתי ביי. ארי, לג'ינג'ר באינפיאנט. אני מת! ולצע ביי. ולצע ביי. מה פוטוספוט? מול העיניים? זה טורטוגיני. בית אצל לך? כן. שתי בתים. לא יוצא לי כלום. אני אחד. אני אפתח גם לאח שלי. שהוא גרוע בלקרוטים. יאללה, פתח. Swag Soda, פתח! Guerrero Digitale, ככה, זה מטומטם, ככה. טורטוגיני דרקון פוטיני. לא יוצא לך כלום. טורטוגיני עוד פעם. ולי יש פה פוטוספוט. תות. Extinct Matte, תבין שזה יותר רצה. עכשיו אני לקרות אחד. פליז. פליז תהיה גבר. יש לי שיטה. יש לי שיטה גם. לא. אני רק רואה מה יוצא עם רי. אני אראה אותך. תיזהר ממני. מה עושה? תיזהר ממני. כי אחרת אני לא יצא עליך. זה משהו גרוע. אני שופך את המשחק הזה. ותחת... סתם. אתה בא לדפוק לי סתם, אני אדפוק לך בעיטה. Gattardino Mianino, כן? באמת? Kimmino, באמת? No My באמת? Present, יצאנו מיינקרדן. לא יצא לך כלום. יצאת! נו! אחי, סתם מה יצא. Pop Sahur, 980 מיליון. פופ סאור זה גרוע. ובואו נעבור לקומה הכי מטורפת בבית. נראה לי. כי קומה השנייה יש שם יותר טובים. איי. סטיפדי טוי.
אני עושה, ארי עכשיו מסמן, לעשות עם כמו שלי? לא, אני עכשיו מסמן Combinazione. בג'ל הסיפי. 6-7. גרוע. Dragon Gingerino. אותו דבר. סימנתי את הדמות של הסיפי. סקידידי דום דום דום. יש. אבל רק שלא יעלה בבייס סקידידי. אם כן, אני נותן לך 10 בעיטות לתוך הפה. Tum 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 sahur. עכשיו, מקלדת של טום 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 סאו. כן, מקלדת טום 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 סאו. כן? הכפול מזל. אנחנו מנתקים את הסרטון הזה. ביי.